אתה מעסיק עובדים, עושה עבורם את הטוב ביותר, ועכשיו העובד שלך תובע אותך על מאות אלפי שקלים. אתה לא מכיר את כל ההסכמים שלך עם העובדים בעל פה, ואתה מחפש ייצוג משפטי שייתן לך קו הגנה וראש שקט. אז יש לי חדשות בשבילך. תביעה משפטית היא לא גזירת גורל. תמיד יהיו לכם עובדים שהם היו קרובים, היו מסורים לכם, ובוא היום, כשאתה תרצה להיפרד ממנו, הוא מתהפך עליך. וזה יקרה, ואם זה קרה, טוב, זה אסתי. נעים להכיר, אני עורכת דין אסתי עוקב, עורכת דין לדיני עבודה. ב-22 שנות הניסיון שלי ליוויתי עשרות מעסיקים בתביעות מורכבות, ואחד הדברים שלמדתי הם שבין כאב ראש גדול לשקט נפשי, יש עורכת דין אחת. המשרד שלי ואני מתמחים בהגנה על מעסיקים, בין אם זה עובד שטוען לפיטורים שלא כדין, או תביעה על שעות נוספות, אנחנו כאן כדי להגן עליך. אסתי לומדת את התיק בראש, בצורה יסודית, עוברת את כל הנקודות, מבקשת פרטים, מבקשת מסמכים, לומדת את זה טוב, מכינה את עצמה נכון, היא יודעת איך לתקוף את זה, והיא תוקפת את זה בצורה יסודית עד הסוף. כל תיק הוא עולם ומלואו, לכן אנחנו בונים אסטרטגיה משפטית המותאמת בדיוק לצרכים שלך, כוללת הגשת צו מניעה נגד עובדים בגין הפרה של סודות מסחריים, או במידת הצורך גם ערעור לבית הדין הארצי בירושלים, שגם שם אנחנו נייצג אותך. אנחנו גם השותפים שלך לדרך ומייעצים לך בשוטף, כדי שתוכל לנהל את החברה שלך בראש שקט. אני יכול להמליץ לכל בעל מפעל או בעל עסק שיש לו כמות של עובדים, לא משנה כמה, אסתי זה הטוב. אז אם קיבלת כתב תביעה, או שאתה פשוט רוצה להגן על החברה שלך, אל תנסה להתמודד לבד. תשאיר פרטים ונחזור אליך תוך 24 שעות.